יום הדין הגיע, תגידי שלום. ביי. בוא, יאללה. לא. החלטנו שעושים את זה, אז עושים את זה. מה זה החלטנו? סגרנו? אמרנו, יאללה, נו. קצת אומץ. תמיד אמרתי שיש לך אומץ. מה תמיד, עוד כמה זמן אני חושבת את זה, עוד כמה זמן אני רוצה, ואף אחד, אני רק אומרת, תשמעו, אולי אני אסתפר כמו זאתי. מה? את משוגעת, את לא נורמלית, מה? בנדה, מה את עושה? אמרת שאת אמיצה, הולכים עם זה עד הסוף. תשמעי. זהו. בלי היסטריות, את גם ככה באת תמיד בלחץ למזכירה. אין לי עבודה מחר בבוקר, אם יש למישהו משהו להציע לי... נכון, את יכולה להיות המזכירה האישית שלי. אני טובה בניקוי בתים, אני בשלנית נפלאה, אני גם מאוד נאמנה. לא. אי אפשר לייצר כזה היסטריה. אבל לך עם דברים עד הסוף, אז אנחנו הולכים את זה עד הסוף. בסדר, מה עד הסוף? הסוף שלי ושלך זה לא רק הסוף. מה, זה מה שנשאר לי מהשיער? זה רק ההתחלה. זה הולך להיות הרבה יותר קצר אם את רוצה את זה. בנדה, מה את עושה? מה מילה? העולם נדם. העולם אכזר? העולם אכזר. בנדה, מה את עושה? מה זה? אני פשוט לא מאמינה. אני נראית כמו בולבול הקבולבול. תגידי. איך שתמצא על הפנים? מה לא? משהו. זה נורא? זה שינוי באמת? ארז, אני רוצה להכיר לך מישהי. מדהימה, מי זה? היא כבר איננה. זהו. היא אף פעם. איננה? היא לא קיימת יותר. זה בחורה הכי יפה שראיתי. אולי אם תגדלי שיער, תוכלי גם לראות.